עד כמה אתם מוכנים לשינוי גדול בחייכם כרגע? היום הירח עבר למזל שור, והוא נמצא בריקוד צמוד עם השמש. יש לנו ירח חדש, וכשהירח חדש במזל שור, הוא מביא איתו יכולת לבנות יסודות חזקים, איתנים, ועוזר לנו להיות מעשיים בחיים שלנו. זהו זמן ממש מושלם לתכנן ולהתחייב לפרויקטים שיביאו לנו שיפור בכל מה שקשור לדברים שהם קשורים לעצבות וביטחון לאורך זמן. אנרגיית שור מביאה עקביות והתמדה, ופה היא מציעה לנו זמן נהדר להתמקד במטרות שהן לטווח ארוך. האווירה היא נעימה ושופעת כל טוב, והיא משלבת גם אנרגיה של הנאה ומעשיות. וכל מה שאנחנו מתחילים עכשיו בתהליך הזה, הוא יצמח לאט לאט ויניב פירות משהו כמו עד 5.5 חודשים. אז התקופה הזו מזכירה לנו לשלב בין פעילות שהיא מהנה לבין עבודה. אז אולי מפגש עבודה עם ארוחת צהריים, או לשתות כוס קפה בבית קפה ולא במשרד, לשלב את החוויה הזו. אני אסיים במשפט שמאוד מתאים לזמן הזה, והוא אומר שאתה שווה למשאלה העמוקה ביותר שלך, שמניעה אותך, וכמו המשאלה שלך, כך גם הרצון שלך, וכמו הרצון שלך, כך גם מעשיך, וכמו מעשיך, כך הם גורלך. אז כתבו את המשאלות ואת הרצונות, בואו נברך על הירח החדש, תעשו לייק ושתפו, ואנחנו ניפגש בירח הבא.